אלול. אני לדודי ודודי לי, חודש הרחמים והסליחות, חודש של חשבון נפש, מה שנקרא ספירת מלאי, עושים חשבון. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. להתחיל לבדוק את החמץ לאור הנר. איך בודקים את היצר הרע שהוא החמץ, שהוא השעור שבעיסה, לאור הנר, כי נר מצווה ותורה אור? רבותיי, אם לא לומדים תורה אי אפשר לבדוק את החמץ. אין משהו שמאיר בחדרי ליבו של האדם כמו התורה. אין משהו שמעורר את האדם להתקרב לבורא כמו התורה. אין מה לעשות. בראתי יצר הרע באדם, בראתי בתורה תפנים. כמו שבכל מערכת תקינה, כדי לחיות חייבים מערכת שיטור, מערכת שיפוט. אם לא תהיה מערכת שיפוט, מערכת שיטור, אכיפת חוק, העולם יהיה אנדרלמוסיה, ועל זה נאמר הגמרא במסכת ברכות, לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. למה? תתפלל על שלום המלכות, שיהיה שלום במלכות. למה? אני גר עכשיו בניו זילנד, אני גר בזימבבואה, אני גר עכשיו בספרד, אני גר, אני יודע, בג'הנם, בסוף העולם, ממשל גוי. תתפלל על שלומה של מלכות. למה? שאלמלא מוראה של מלכות, אומרת הגמרא, אם לא יהיה לאנשים פחד מהמלכות, מהמשטר, איש את רעהו חיים בלעו. אחד יבלע את השני. למה אנשים עכשיו ברחוב לא עושים חשוד? פחד מהשוטה. למה הבן אדם לא יורד יותר חלום בראש? נותנים. היום נותנים. אבל כן, זה עוד ברבון מוגבל. אבל הרבה רצו לתת ולא נותנים, כי הוא כבר חושב שתי צעדים קדימה, כי יש לו אישה וילדים, יש לו מקום עבודה, הוא יפסיד את העבודה, הוא יפסיד אשתו, צריך לשבת בכלא, עורכי דין, כסף, סיפורים, תשמע, לא כדאי להיכנס לזה, בוא נבליג ונמשיך הלאה. זאת אומרת רבותיי, שמערכת שיפוט תקינה מעמידה את העולם על הרגליים. השלושה דברים העולם עומד: על הדין, על האמת ועל השלום, שנאמר אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. אין עולם עומד ללא דין, אי אפשר. גם למדינה יש דין, יש מה שנקרא מבקר המדינה. שאל, צריך מבקר המדינה שיבקר, שיבדוק, שיעמוד על הדברים, לראות אם עושים את הדברים בצורה נכונה ותקינה, או שמחורגים ומקלקלים והורסים את המדינה. גם ברכב יש לך מערכת של ביקורת, חום מנוע, מנורת שמן, שאם חלילה ירד המפלס נדלק לך מנורה אדומה, לחץ השמן במנוע. כל הדברים הללו יכולים לגרום לנזק, לשריפה. אז יש לך מערכות, יש לך מד דלק להראות לך, אדוני, תתארגן, למה עוד מעט אתה נשאר באמצע המדבר, נשאר באמצע הדרך בלי דלק, תתקע, תתארגן על עצמך בעוד מועד. זאת אומרת, אין, כל דבר שתחזיק ביד שלך, אפילו בפלאפון, בטלפון שלך יש לך, מראה לך כמה בטריה נשארה לך, שתדע, אין מה לעשות, בכל דבר צריך, יש מצוף בטנק דלק שהוא מראה לך את המד, כמה דלק יש לך, מה נשאר באמצע הדרך, חייב.